שגרת בוקר זה אחד מהדברים שהכי מדברים עליהם לאחרונה, זה אחד מהדברים שהכי אומרים לנו לאמץ לעצמנו, וזה חשוב, כן, אין ספק ששגרת בוקר זה משהו שחשוב מאוד, וזה באמת קובע את הטון לשאר היום שלנו, לאיך היום הולך להיראות, ומה אנחנו הולכים ככה להשיג במהלך היום. ובפרק היום אנחנו באמת הולכים לדבר על איך לבנות לעצמנו שגרת בוקר נכונה, שבאמת תניע את היום שלנו, ותגרום לנו להיות הרבה יותר פרודקטיביים, הרבה יותר שלמים עם עצמנו, והרבה יותר מחוברים לעצמנו. אז ברוכים הבאים או ברוכים השבים לפודקאסט משתפת מסך. אני ממש מתרגשת שאתם כאן לפרק של היום, כי כמו שכבר הבנתם, היום אנחנו הולכים לדבר על שגרת בוקר, אבל רגע לפני שנצלול לתוך הפרק, אז אני אשמח ככה להציג את עצמי. קוראים לי לינוי אל, ואני בעלת עסק כבר 3 שנים. אני באמת מתעסקת בכל מה שקשור לנכסים הדיגיטליים, לבניית אתרים ודפי נחיתה, ולניהול עצמי של אותם הנכסים הדיגיטליים. מוזמנים כמובן לעקוב אחרי מה שאני עושה גם באינסטגרם וגם בטיק טוק. ובאמת הפודקאסט משתפת מסך הוא פודקאסט שנועד לבוא ולהראות את החיים של בעלי עסקים קצת מאחורי הקלעים, קצת איך מתמודדים עם כל מה שקשור לחידוש ולריגוש עצמי ולתשוקה וללקוחות ולדברים שבאמת לא כל בן אדם חווה, גם אנשים שהם לא בעלי עסקים, גם אנשים שהם שכירים, ובאמת רוצים להבין איך העולם הזה מתנהל, אז הפודקאסט הזה הוא לגמרי בשבילכם. אני גם חושבת שהוא יעזור לכם ככה, לתת לכם את הפוש הזה, להגיע לעולם העצמאות, למרות שהוא באמת לא מתאים לכל אחד. ולפני שאני ככה אתחיל לדבר על עולם העצמאות, אני רוצה שנייה שנחזור לתוך הנושא של הפרק היום, שאני לא אתפזר. בפרק היום אנחנו הולכים לדבר על שגרת בוקר, כמו שכבר הבנתם מהפתיח של הפרק, ואני רוצה להתחיל רגע בשאלה, קודם כל, מה זה בכלל שגרת בוקר, ולמה היא חשובה קצת יותר בשגרת ערב? אז שגרת בוקר או שגרה באופן כללי, זה בעצם איזשהו סט של פעולות שאנחנו מבצעים, כדי באמת לגרום על עצמנו, קודם כל להיות באיזשהו סדר מונוטוני מאוד מאוד חכם, וגם לגרום לנו ספציפית בשגרת בוקר, להתחיל את היום בצורה הרבה יותר רגועה, הרבה יותר פרודוקטיבית, ובעצם, כמו שאמרנו בהתחלה, באמת להחליט על הטון שבעצם היום שלנו הולך להתנהל לפיו. כי כמו שאנחנו יודעים, הבוקר שלנו זה באמת התחילה של היום, לפני שאנחנו ככה ניגשים לכל הפעולות, לכל המשימות שיש לנו לבצע בתור בעלי עסקים, גם בתור שכירים. זאת אומרת, יש לנו איזשהם פעולות ומטרות במהלך היום להשיג, ויכול מאוד להיות שאם הבוקר שלנו ייראה על הפנים, באמת, אם הוא יתחיל בלחץ, אם הוא ייראה לא טוב, או ירגיש לא טוב, ככה גם היום שלנו בהמשך ייראה או ירגיש לא טוב, ובגלל זה כל כך חשוב לשמור על שגרת בוקר שהיא כזאת שתעצים אתכם, שתיתן לכם את הדרך להתחיל את היום בצורה שהיא הרבה יותר רגועה ונינוחה. אז באמת, שגרת בוקר צריכה להיות אפקטיבית, והיא צריכה לגרום לנו להרגיש את התחושה הזאת של אני יכולה לעשות הכל, אני יכול לעשות הכל, תחושה של פרודקטיביות מתמשכת, וכמו שאמרנו, זה באמת מה שקובע לנו איך המשך היום שלנו הולך להיראות. לכל אלה שעדיין אין להם שגרת בוקר, אז אני כן אשמח ככה לבוא ולהציג בפניכם למה אתם עושים טעות. זה אולי נשמע קצת, לא יודע, דרמטי, אבל למה אתם עושים טעות כשבעצם אין לכם שגרת בוקר, כשבעצם אתם קמים בכל יום, ואתם לא יודעים איך היום שלכם הולך להתחיל, שאתם קמים ישר לעבודה, או ישר לילדים, או ישר, לא יודעת, למטלות של הבית. זאת אומרת, שאין לכם איזשהו סוג של רגע לעצמכם, שבאמת עוזר לכם להבין שנייה מה קורה איתכם. איך אתם מרגישים, איך אתם, מה התחושות שלכם באותו הבוקר. זאת אומרת, הטעות הזאת שאין לכם שגרת בוקר, זה בעצם גורם לכם להתחיל את היום באיזשהו סוג של לחץ של זמן. אולי את קמה ברגע האחרון, אין לך שנייה לעצמך, את נורא מושפעת מסביבת העבודה שלך, אני מדברת בנקבה, אבל כמובן שזה פונה גם לזכר, את נשאבת למטלות של הבית, ובאמת ככה את מעבירה יום שלם,
בלי שבעצם בדקת שנייה מה קורה איתך. זאת אומרת, ברגע שאני עכשיו קמה ישר כי הילד שלי מעיר אותי, והמייל שקיבלתי ב8 בבוקר מקפיץ אותי מהמיטה, ואני ישר הולכת רגע לבדוק במחשב מה זה המייל הזה, ורגע לענות עליו, ואז אני שנייה רגע צריכה לחזור למיטה כי לסדר אותה, ואז אני שנייה בן זוג שלי רוצה שאני אעזור לו לחפש בגדים, וככה אנחנו בעצם מתגלגלות, עד שאנחנו בעצם לא מבינות איך היום עבר. זאת אומרת, ההתחלה הייתה כל כך קשה וכל כך מפולגנת ולא מסודרת, שפתאום את מרגישה שהיום עבר בהתגלגלות, ואת לא מבינה כאילו מה קרה פה בעצם. אז הטעות הזאת שאין לך שגרת בוקר, זו טעות שהיא קריטית, כי ברגע שאנחנו נעשה איזושהי שגרה שבאמת גורמת לנו קודם כל לסדר, אנחנו נוכל להמשיך את היום, או להתחיל את היום, יותר נכון, בצורה הרבה יותר רגועה וכיפית. אז בואו שנייה נדבר על מה שגרת הבוקר שלנו צריכה בעצם לכלול. אז קודם כל, כמו שאמרנו, המטרה העיקרית של שגרת בוקר זה נטו לדאוג לזמן שלכם, לעצמכם, לפני שהעולם מתעורר, נקרא לזה ככה. זאת אומרת, גם אם אתם עכשיו הורים, וגם אם יש לכם ילדים נורא קטנים, וגם אם אתם רווקים, וגם אם אתם עכשיו גרים ביחד עם הבן זוג שלכם, במקרה שלי, אני גרה עם הבן זוג שלי, עדיין לא הורים, עדיין לא נשואים, לכל מי שתהה ככה, ובאמת, אני מרגישה שברגע שאני יקום ביחד איתו, זאת אומרת, הוא נגיד קם ב7:30 בבוקר, אז ברגע נגיד שאני אקום ביחד איתו, אז זה יותר התמרחות כזאת במיטה, ויותר כזה, לא יודעת, חיבוקים כזה במיטה, ולדבר ובוקר טוב וכזה, ואין לי שנייה של זמן לעצמי. זה נשמע כאילו מוזר וקריטי, אבל כן, כל אחד מאיתנו צריך זמן לעצמו. כל אחד מאיתנו צריך שנייה להבין מה קורה איתו, לפני שאנחנו בעצם מתפנים לשאר האנשים בחיים שלנו. אז קודם כל, דבר ראשון, זה באמת להשתדל לקום קצת יותר מוקדם ממה שהאחרים קמים, ממה שהסובבים שלכם קמים. לצורך העניין, ניב, הבן זוג שלי, קם ב7:30 בבוקר, אז אני קמה ב6 בבוקר, זה אומנם, זה נשמע כזה, וואו, 1.5 שעות לפני, זה המון, אבל שתדעו שלקח לי זמן לגרום לעצמי לקום ב6 בבוקר, הייתי עושה את זה נורא בהדרגה, הייתי קמה כל פעם רבע שעה לפני, ככה, עד שהגעתי ל6 בבוקר, והיום זה כבר נטו הרגל, זאת אומרת, אני כן שמה שעון מעורר, אבל הרבה מאוד פעמים אני קמה 2 דקות לפני 6, מכבה את השעון, ופשוט יוצאת מהחדר, וככה בעצם אני מרוויחה לעצמי 1.5 שעות, של זמן שהוא שלי, 1.5 שעות לשגרת הבוקר שלי, שבעצם בה אני יכולה בעצם לחקור את עצמי, ולראות מה קורה איתי, ואיך אני מרגישה, ולעשות דברים שבאמת ממלאים את הנפש שלי. אז הדבר הראשון זה באמת לקום קצת יותר מוקדם, ולהתחיל את היום כששאר הסובבים שלכם עדיין ישנים, שיש לכם את הזמן הזה לעצמכם. גם יש איזשהו משהו בדבר הזה של הבוקר, של לראות כאילו, לא יודעת, שכל הבית עוד ישן ואתם קמים ויש לכם את הזמן לעצמכם, זה משהו וואו, זו תחושה שכאילו קשה להסביר אותה, אז תנסו את זה ותגידו לי איך אתם מרגישים עם זה. אבל כן, קודם כל, לקום קצת יותר מוקדם, הייתי אומרת 1 שעה מוקדם יותר, ואם קשה לכם לקום 1 שעה מוקדם יותר, אז תעשו את מה שאני עשיתי, תיקחו איזשהו שבוע, וככה בכל יום, במהלך השבוע הזה, תנסו לקום רבע שעה מוקדם יותר, עד שבאמת תקומו בשעה שאתם רוצים לקום. אז אחרי שקמנו קצת מוקדם יותר, ויש לנו את הזמן שלנו, אז חשוב באמת להתחיל את השגרה, ולהבין קודם כל מה היא צריכה להכיל. אז דבר ראשון, אני תמיד בעד איזושהי תנועה. זאת אומרת, להעיר את הגוף מהמצב שינה הזה, מהסליפ מוד שהיינו שם כל הלילה, ובאמת להכניס את הגוף לאיזושהי תנועה. בהתחלה הייתי עושה הליכות בוקר בחוץ. התחלתי את השגרה הזאת בערך במאי, אפריל-מאי, שהיה נעים בחוץ והיה כיף ללכת. אז הייתי עושה ממש 10 דקות, רבע שעה, הליכה בחוץ. לא משהו מטורף, לא עכשיו להתלבש בגדי ספורט ולצאת ולהזיע וזה. לא, זאת לא המטרה. המטרה היא באמת ללכת ולשום קצת את האוויר שלה בחוץ. ללכת לגינה ליד הבית, לעשות סיבוב מסביב לבניין אפילו. באמת, תצאו ל5 דקות
תנשמו את האוויר שלה בחוץ ותחזרו. אני הייתי יוצאת להליכות, זה נשמע מוזר, אבל הייתי יוצאת להליכות עם הבגדים שכבר הייתי לובשת ליום העבודה. זאת אומרת, הייתי קמה, מתלבשת עם הג'ינס שלי והחולצה והנעליים והכל, ורק אז יוצאת להליכה של 10 דקות, רבע שעה בחוץ כשאני בג'ינס. כאילו אנשים היו מסתכלים עליי 6 בבוקר, יוצאת הליכה וזה, עם ג'ינס, מסתכלים עליי כאילו נפלתי מהשמיים, כאילו מה את עושה, למה את הולכת, עושה ספורט בג'ינס וכפכפים, אבל זה לא באמת לעשות ספורט, זה נטו להזיז קצת את הגוף, ולגרום לו להשתחרר מצב שינה שהוא צוואר בלילה, אז זה יכול להיות הליכה, לנשום את האוויר שלה בחוץ, זה יכול להיות מתיחות, אם פחות בא לכם לעשות הליכה בחוץ, אז זה מתיחות, זה יכול להיות יוגה. אני למשל בחודשים האחרונים כבר לא עושה הליכות בחוץ, כי נהיה מאוד מאוד חם, גם ב6 בבוקר, אז התחלתי לעשות יוגה, במקום זה, אני קמה בבוקר, ואני פשוט פורסת את המזרן, ועושה 10 דקות של יוגה, מתיחות, מזיזה את הגוף, וזה משהו שבאמת מאיר אותי, וגורם לי עכשיו לגוף שלי להגיד, בוקר טוב, מתחילים את היום, איזה כיף. אז הדבר הראשון זה באמת תנועה. הדבר השני שאני עושה כשאני קמה בבוקר, שזה חלק בשגרת הבוקר שלי, זה קריאה, או למידה של משהו חדש. אז אני באופן ספציפי גיליתי על עצמי שמאוד מאוד קשה לי להתרכז כשאני יושבת וקוראת ספר, יכול להיות שחלק מכם הזדהו איתי בקטע הזה, אז מה שמצאתי לנכון לעשות זה לשמוע ספרים. אני כל בוקר שומעת פרק מספר, יש אפליקציה נהדרת בעברית שנקראת סטוריטל, יש שם גם ספרים בעברית וגם ספרים באנגלית, ובאמת כל פעם אני בוחרת ספר אחר, אני שמה את האוזניות שלי, כשאני עושה את ההליכה בחוץ אני שומעת את הספר תוך כדי ההליכה, כשאני עושה מתיחות או יוגה בבית, אני שומעת את זה תוך כדי, ובאמת אני מקדישה 20 דקות לשמוע פרק, ללמוד משהו חדש, להבין איזושהי תובנה חדשה גם על עצמי, וגם על הדבר החדש הזה שלמדתי. כמובן שזה לא חייב להיות עכשיו ספר של התפתחות אישית, אני מאוד מאוד אוהבת התפתחות אישית, ומאוד אוהבת מיינדסט, וללמוד על הדברים האלה. זה יכול להיות גם ספר עלילתי, זה יכול להיות גם, לא יודעת, איזשהו משהו חדש כזה, שיצחיק אתכם איזשהו סרטון יוטיוב שבא לכם לראות, באמת משהו שיבוא ויגרום לכם לחשוב, להפעיל את הראש על הבוקר. זה משהו ברגע שהגלגלים של המוח מתחילים לעבוד כל כך מוקדם בבוקר, ואנחנו לא במצב זומבי, אז אנחנו מתעוררים הרבה יותר מהר, ואנחנו נכנסים למוד כזה של פרודקטיביות הרבה יותר מהר. אז לקרוא משהו, או ללמוד איזשהו משהו חדש, 20 דקות מהבוקר שלכם, זה רק יתרום לכם ויגרום לכם לפלאים. הדבר השלישי שאני עושה בעצם בשגרת בוקר שלי, זה כתיבה אינטואיטיבית. מה זה בעצם כתיבה אינטואיטיבית? מה שאני עושה, יש לי מחברת, ובעצם אני כל בוקר יושבת וכותבת ממש כמה שורות, אצלי בדרך כלל זה מסתיים באיזשהו דף וחצי או 2 דפים, של brain dump כזה. אני לא באמת יודעת על מה אני הולכת לכתוב. אני פשוט מתיישבת ומורידה את המחשבות שלי על הדף. זה יכול להיות הכי, לא יודעת, זריקה בעולם, זה יכול להיות הכי לא מסודר, הכי מבולגן, זה לא צריך להיות עכשיו משהו שהוא יותר מדי, לא יודעת, ספרותי, או משהו שתפרסמו אחר כך, זה נטו משהו לעצמכם. המטרה של הדבר הזה, זה להתחיל את היום, כשהמוח שלנו באמת נקי ומסודר. זה יכול להיות עכשיו לכתוב את המשימות שלכם, זה יכול להיות לכתוב איזושהי מחשבה שעלתה לכם, איזשהו רעיון שעלה לכם, איזושהי הרגשה שאתם חווים. אצלי בדרך כלל, בגלל שאני כותבת ישר אחרי שאני מקשיבה לספר, אז אני יוצא הרבה פעמים שאני כותבת או על היום שהיה לי אתמול, או על תובנה שהבנתי מתוך הפרק הזה של עכשיו שקראתי שיהיה לספר, וזה באמת עוזר שנייה להשתחרר ולרוקן את הראש ולהתחיל את היום בסדר ובניקיון. לא בטוחה אם אני מסבירה את זה נכון, אבל אני בטוחה שיש חלק שמבינים אותי כאן, ואם אין לכם מושג מה זה כתיבה אינטואיטיבית ובא לכם לחקור על זה קצת יותר, אז אני באמת מזמינה אתכם לחקור על הדבר הזה. תכתבו בגוגל כתיבה אינטואיטיבית ותבינו מה זה בעצם הדבר הזה ומה זה עושה לראש.
הדבר הבא שאני עושה זה בעצם לסדר את המיטה או את החלל שבו אני נמצאת ברוב היום. לצורך העניין, אם אני רוב היום נמצאת במשרד, אז אני רוצה להיכנס למקום שבו אני ארגיש הרבה יותר כיף לעבוד והרבה יותר כיף להיות. אז או שאני קצת מסדרת את המשרד, או שאני מסדרת את המיטה, אם זה כמובן אחרי שהבן זוג שלי יתעורר. אני לא מסדרת את המיטה עליו, מן הסתם. אחרי שיתעורר, מסדרת את המיטה, מסדרת את המשרד, עושה איזושהי משימה אחרת בבית, אם זה לעשות כלים, אם זה להכניס כביסה, זאת אומרת, אני עושה איזושהי משימה שתגרום לי להתחיל את היום בהרגשה של עשייה, בהרגשה של איזה כיף. הבוקר שלי בקושי התחיל וכבר סימנתי וי על איזושהי משימה שעשיתי, זה כאילו גורם לך להתחיל את היום בתחושה של עשייה, כי כבר אתה אומר, וואו, יש לי רשימת משימות, וסיימתי משימה אחת, כאילו, ומבחינתי היום עוד לא התחיל, עוד לא התיישבתי לעבוד, וכבר סיימתי משימה. ודרך אגב, זה משהו שבאמת יכול לעזור לכם, להימנע, לקום באמצע היום, אם אתם עובדים מהבית כמוני, לקום באמצע היום, ופתאום להישאב לכלים, או לכביסה, או רגע אני אתעטה פה, או שנייה אני אסדר את המיטה. זה משהו שבאמת יכול לגרום לכם עכשיו להתחיל את המשימה הזאת של, לא יודעת מה, לעשות כלים, ואז פתאום, רגע, שנייה, אני אסדר את המיטה, ושנייה, אני אקפל לכביסה, ורגע, אני אכניס מכונה, ורגע, וזה לא נגמר. אז באמת, בשביל שאנחנו נימנע מהדבר הזה של להישאב למשימות או מטלות בית במהלך היום, אני אוהבת מאוד לעשות מטלת בית אחת או שתיים, תלוי כמה זמן יש לי, בשגרת בוקר שלי, וככה בעצם אני מרגישה שהבית נקי ומסודר, גם אם לא כולו נקי ומסודר, אוקיי? אבל כן אני מרגישה שהתחלתי את היום, כשהבית שלי מסודר, כשהראש שלי מסודר, כשאני ערנית גם פיזית וגם נפשית, וככה אני יכולה להתחיל את הבוקר שלי בצורה הרבה יותר רגועה וכיפית ובצ'יל, וזה משהו שאני ממש מפצירה בכם לנסות, כי באמת אתם הולכים להודות לי לזה, אני לא צוחקת. אז אם רגע נחזור לשגרת הבוקר, אז אמרנו שכל שגרת בוקר צריכה להכיל תנועה כלשהי, אם זה הליכה בחוץ, מתיחות, יוגה, קריאה או למידה של משהו חדש, כתיבה אינטואיטיבית, לכתוב כמה מילים במחברת, ממליצה לכם ממש לקחת מחברת ייעודית לדבר הזה, ופשוט לכתוב שם כל יום, לכתוב תאריך יפה, ולכתוב שם איזושהי מחשבה שעולה לכם לראש, זה יכול להיות גם 2 שורות, 10 שורות, דף וחצי, מה שבא לכם. הדבר הבא זה לסדר את המיטה או את החלל שאתם נמצאים בו במהלך היום, רוב היום, ולסיום באמת לסמן וי על איזושהי משימה קטנה או מטלה קטנה שיש לכם בבית, שתגרום לכם להתחיל את היום באיזושהי הרגשה של עשייה, וזאת השגרת הבוקר שלי, זאת השגרה שאני בעצם בניתי לעצמי לפני כמה חודשים, והיא עובדת לי מצוין ומדהים. כמובן שיש דברים בשגרה שלי שהם לא כל כך קשורים לכולם, לצורך העניין אני שותה קפה, ולא יודעת, לוקחת את הוויטמינים שלי ואת הברזל שלי, וואו, אני נשמעת סופר סקנה, לא. אני לא, אני בת 28, זה סתם נשמע שאני כאילו עכשיו לוקחת ברזלים וויטמינים וזה, פשוט חשוב לי לקחת את הוויטמינים שלי, אז אני שותה קפה, ואני יושבת קצת על הספה עם הטלפון, כמה דקות לפני שאני מהירה את הבן זוג שלי, זאת אומרת, זה לא משהו שעכשיו, יאללה, שגרת בוקר, ורק לעשות דברים כאילו שלא יודעת מה, שמעשירים אותי, סופר, כאילו אפשר באמת לשבת רגע, ליהנות מהקפה, ליהנות כמה דקות בטלפון, ליהנות מהשקט שיש לכם עם עצמכם, כי תחשבו על זה שזה משהו שלא הרבה אנשים זוכים לו, באמת, תחשבו על עכשיו, לא יודעת, אם את עכשיו איזושהי אימא לילדים קטנים, או אבא שעכשיו רוצה להיות יותר ילדים שלו, או אם יש לכם עכשיו כלב שמתעורר וקופץ עליכם בבוקר, זאת אומרת, כל דבר כזה מהסביבה שלכם, שהוא בעצם מפריע לכם, במרכאות, לחיות את החיים שלכם, ומפריע לכם להתחבר לעצמכם, אז זה משהו שהוא לא קורה. כאילו לא הרבה אנשים זוכים לדבר הזה, של שעה שקט בבוקר, ולהיות נטו עם עצמכם. אז כן, שגרת בוקר זה חשוב, והזמן הזה עם עצמכם הוא חשוב, אבל כן, אל תפחדו עכשיו לבוא ולהמשיך את השקט הזה, גם בקפה שלכם וגם להיות קצת בטלפון. זה לא משהו שעכשיו מישהו יעשה לכם אוי, אין טלפון בשגרת בוקר, ממש לא. זה באמת לעשות את הדברים
טוב לכם איתם, וכיף לכם איתם, ובגלל זה אני באמת מפצירה לעשות שגרת בוקר שנוח לכם איתה. זאת אומרת, אל תעשו דבר שאומנם, נגיד סתם, אני אומרת פה שלי נורא כיף, נגיד, לעשות כתיבה אינטואיטיבית, אם אתם לא מתחברים לזה, אל תעשו את זה. זאת אומרת, עד עכשיו תכריחו את עצמכם לעשות משהו, רק כי אתם רואים שהרבה אנשים אחרים עושים השגרת בוקר שלהם. כי זה סתם יגרום לכם לתסכול, וזה סתם יגרום לכם לא להתמיד בשגרת בוקר, וזה מבאס, ואין דבר יותר מבאס מזה. אז באמת, you do you, תלכו עם הלב שלכם, תלכו עם מה שאתם מרגישים, ותייצרו לעצמכם שגרת בוקר, שבאמת תהיו מרוצים ממנה עד הסוף. והדבר האחרון שאני אדבר עליו בפרק הזה, זה באמת הדרך להתמיד בשגרת הבוקר, שזה דבר שהוא לא פשוט, זאת אומרת, לא הרבה אנשים מצליחים להתמיד בשגרה הזו. אני בעצמי, היה לי נורא קשה להתמיד בשגרה, היה לי רגעים שלא היה בא לי ללכת לעשות את ההליכה הזאת, ולא היה בא לי עכשיו לשבת לכתוב, ולא היה בא לי, באמת לא היה בא לי, או שלא זרם לי, או שפשוט שכחתי, זה דברים שבסופו של דבר, להטמיע שגרת בוקר חדשה, זה להטמיע גם הרגלים חדשים, ולהטמיע הרגלים זה משהו שהוא לא פשוט, והוא לא קל, ואני אעשה לכם פרק על זה, על הטמעת הרגלים, כי זה חשוב להבין איך זה עובד, אבל חשוב להבין ששגרת בוקר זה הטמעה של הרגלים, ואנחנו לא מתמידים אם אנחנו מנסים לעשות את הכל בבת אחת. תחשבו איזה קשוח זה עכשיו, לקום בבוקר, כבר אתם קמים שעה קודם, זה כבר כאילו משהו שאתם לא רגילים אליו, אז איזה קשה זה לקום בבוקר, ופתאום לעשות 3-4 דברים חדשים שאף פעם לא עשיתם, או 3-4 דברים חדשים בכל יום. זה קשוח. אז מה שאני ממליצה לכם לעשות, זה באמת לקחת את השגרה הזו, ולבנות אותה לאט, לאט, לאט. זאת אומרת, לקחת את היום הראשון, את הבוקר הראשון, ובשבוע הראשון להטמיע רק דבר אחד. בשבוע הראשון אני כל יום קמה ב-6 בבוקר. וזהו. קמה ב-6 בבוקר ומצרפת לי פעולה אחת. לצורך העניין, שגרת הבוקר שלי מתחילה בהליכה, אוקיי? אז אני מתחילה את השבוע הראשון שלי אני קמה ב-6 בבוקר ואני הולכת 5 דקות. זהו. ברגע תטמיעו את ההליכה של 5 דקות במשך שבוע, וזה לאט לאט יתאמן לכם בתוך הראש, רק אז יהיה אפשר להוסיף עוד משהו על השגרה הזאת. אז בשבוע אחרי זה, אני אקום ב-6 בבוקר, אני אעשה הליכה, ואני אכתוב 10 דקות במחברת. וככה אני אטמיע את זה לעוד שבוע. שבוע שלם, שמה שאני עושה זה לקום ב-6 בבוקר, הליכה, מחברת. ואז בשבוע אחרי זה, אני אקום ב-6 בבוקר, אני אעשה הליכה, אני אכתוב במחברת, ואני אעשה איזושהי משימה קטנה בבית, כלים, כביסה, כזה. וככה במשך שבוע, אני עושה את השגרה הזו, לאט לאט. זאת אומרת, בכל פעם תוסיפו עוד משהו לשגרה שלכם, עד שבסופו של דבר, השגרה תהפוך לשורה של הרגלים חדשים, שאתם פשוט רגילים לעשות. זאת אומרת, אין צורך לבוא ולהעמיס על עצמכם כל בוקר שגרה חדשה, כשאתם לא מיומנים בלעשות את השגרה הזאת. זה קשוח, זה משהו שהוא לרוב לא ריאלי, ובשביל שלא תהיו מתוסכלים על ההתחלה, ובשביל שלא עכשיו, לא יודעת, תשברו נורא נורא מהר, ותמשיכו לישון או משהו כזה, אני נורא ממליצה לבוא ולהטמיע את השגרת בוקר שלכם, לאט לאט, הרגל אחרי הרגל, דבר אחרי דבר, זה ייקח לכם חודש וחצי, אולי חודשיים, אבל בסופו של דבר, תהיה לכם שגרת בוקר מדהימה, שתהיו מרוצים ממנה, ושתאהבו בסופו של דבר. זה היה הפרק להיום, ממש שמחתי לדבר איתכם על שגרת הבוקר שלי, ועל איך להטמיע שגרת בוקר אצלכם בחיים. זה נורא חשוב, גם אם אתם עצמאים, גם אם אתם שכירים, זה לא משנה מה המצב שלכם כרגע, גם אם אתם נשואים, גם אם אתם רווקים, שגרת בוקר זה הדבר לבוא, ובאמת להתחיל את היום בצורה הרבה יותר רגועה וכיפית ופרודקטיבית. אז אני מקווה שנהנתם מהפרק הזה, ואני מקווה שאתם הולכים עכשיו מכאן ליישם ולבנות את עצמכם שגרת בוקר. תשתדלו להכניס תנועה, תשתדלו להכניס מיינדסט, תשתדלו להכניס לימודה של משהו חדש, ואני מבטיחה לכם שהשגרה הולכת להיות כזאת כיפית וכזאת מענה וכזאת מספקת, שאתם
תעופו עליה ברמות. אז תודה רבה שהקשבתם לפרק הזה, אני ממש שמחה שהייתם כאן, אני כמובן אשמח גם לשמוע את התגובות שלכם לפרק, באמת אני אשמח לשמוע מה חשבתם, איזה שגרה אתם הולכים להטמיע, אם הלכם להתייעץ, אני אשמח לעזור לכם. אפשר לשמוע את הפרק הזה ואת הפודקאסט באופן כללי, גם ביוטיוב וגם בספוטיפיי, באפל פודקאסט וגוגל פודקאסט, וכמובן שאני תמיד זמינה למענה באינסטגרם שלי, לינוי אל כף תחתון, או בטיקטוק, אם הלכם לראות את התוכן שאני מייצרת הטיקטוק, אז בשמחה, גם שם זה לינוי אל כף תחתון. וזהו, אני שמחה שהייתם פה, וניפגש כאן בפרק הבא של משתפת מסך. יאללה ביי!